כמה פעמים עצרתם רגע במרוץ החיים המטורף הזה? צבא, עבודה, משפחה, משכנתה, כדי לחשוב, האם אתם מגשימים את עצמכם? האם אתם מרגישים שלמים? כיום, תואר ראשון הוא הרבה מעבר לדרישת סף לשוק העבודה. תואר אקדמאי משדרג אותך. במכללת העיר פתח תקווה, תוכלו ללמוד לתואר של האוניברסיטה הפתוחה. עם תנאי קבלה פתוחים, ייעוץ והכוונה בבחירת המסלול, לימודים בכיתות קטנות וממרצים מקצועיים בעלי ניסיון רב ואכפתיות לצורכי התלמיד. בואו ללמוד במגוון מסלולים מרתקים. והכי חשוב, הלימודים בשעות נוחות לפי בחירת הסטודנט, כדי שיוכלו להתאים לקצב החיים שלכם. היחס האישי, הייעוץ, אני מקבלת פה מענה מתי שאני רוצה, הדיווג, אני מקבלת את כל הדברים, אני לא יודעת אם הייתי מקבלת את זה במקום אחר כמו שאני מקבלת את זה פה. באתי פה מכיוון שיש פה לימודי ערב, וזה מתאים לי מבחינת שעות העבודה. מכללת העיר פתח תקווה, BA, BU.